כן, אני רוצה דיווח תוך חצי שעה. ביי. אורן, אני רוצה שתצטרף אלינו. אני רוצה לתת לך תפקיד באוגדת עזה. מה פתאום? אורן, תשמע. גבי, אתה הבטחת לי תפקיד בגדוד. קח את התפקיד הזה. 4 חודשים אתה עושה את זה, מילה שלי אתה מקבל תפקיד באוגדה. הם מחכים לי בגדוד, אני לא רוצה לרדת לעזה. אורן, מה הבעיה האמיתית? גבי, תראה. אחרי הקטע הזה שהיה לי בלבנון, אם יורה, לא יורה, אני לא רוצה להגיע שוב לגזרה חמה. תקשיב, הגזרה שקטה. מה אתה דואג? חוץ מזה אני איתך. אני מבין שאין לי ברירה. אתה יכול לקרוא לזה ככה. לא יורים בלי אישור. אורן, יורים עלינו, אוקיי, אני יורה. רק לקבלת אישור. אתה זוכר את ההוראות. לא יורים בלי אישור. אורן, יורים עלינו, אורן. לא להחזיר אש, לא להחזיר אש. אורן. לא להחזיר אש עד האישור אמרתי לך. יוסי, מה קורה? אני כבר כמה חודשים בגוש קטיף, כפר דרום. עכשיו אנחנו קצת בסטלבט, צריך להגיע מגד חדש, אני הולך להיות הקשר שלו. האמת היא שאני די במתח לדעת עם מי אני עומד לעבוד בשנה הקרובה. כל מפקד שמגיע לגזרה, איכשהו נשבע בקסם המקום. ובסוף הגיע אורן, והוא... מפקד. כן. בשעה האחרונה נבדקו 5 אירועי ירי פצמ"רים בגימל, אין נזק ונפגעים. משוחרר. כן. שלום ילדים. היי, אתה חדש פה? כן? אני המגד החדש. צריך להודיע לי אמא. איך קוראים לך? מה? אמא שלכם היא המח"ט פה או מה? לא, אמא אחראית על האירוח בשבתות. אז תגיד לה שאני מתארח אצלכם. לא, אצלנו לא מתארחים. למה? טוב, ילד. אני אורן, נעים מאוד. אני קובי נעים מאוד, מותק. מיר? ילד טוב. יאללה. שימו לב, הגזרה היא בסך הכל די שקטה. עברתי על האירועים שיש פה, והם לא משמעותיים. אני רק רוצה להדגיש. בשום אופן, אבל בשום אופן, אין להיגרר לפרובוקציות של המתנחלים. הם רוצים להדליק פה את כל הגזרה. אנחנו לא ניתן להם. נופל פצמר, אף אחד לא רץ לתקשורת, לא מרים טלפונים, לא לאמא שלו ולא לדודה שלו. יש לכם כתובת אחת, ברק הקשר. תרגע, שימו לב, זאת בדיוק הדוגמה. זה לא רציני מה שנפל פה, ואין שום סיבה שאנחנו נגיב. ולסיום אני רוצה לחזור על המסר העיקרי. המשימה שלנו היא לשמור על הגזרה השקטה. שאלות? דודים קלה בואי אלגני דודים קלה בואי אלגני יללללה. גיא אחי, מה אתה אומר? בוא תסדר איתי את החדר קצת. עזוב, לא עכשיו, נו. מה עזוב? עזוב, נו, מחר. בן אדם, אני מהבוקר פרפר פה כמו איזה תאילנדית, מנקה, מסדר לך הכל. אני מגיע, תראה איזה בלגן. לא נעים לי להגיד לך, אבל חלס אחי, נמאס. אחי, יש לך אישור, 2 מילים, ליד הים, המילה האחרונה נגמרת במם. מה זה?
מה? אני אומר לך סדר חדר, אתה אומר לי אותיות מתשבץ? מה? עזוב אותך, אל תסדר. בוא תסדר. לא רוצה לסדר, עזוב אותך סדר שלך גם כן. לא, אחי, אל תעצבנו, בוא נסדר, יאללה. חלס. בוא עכשיו, לך נו. לישון, חלס, לא רוצה. עזוב, לא צריך. מה עושים פה ילדים? קובי, נכון? תגידי, מה אתה עושה פה על הגדר? איפה הייתה הנפילה? גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. נופלים פה כל הזמן פצמרים, אתם לא מפחדים? כל הזמן עושים לנו פצמרים והם לא פוגעים באף אחד, יש לנו כל הזמן ניסים. אתם סבירנים. טוב, חמודים, לכו הביתה. לכו הביתה, קדימה. קדימה, ולא לבוא עוד פעם ליד הגדר. לכו. איזה שטיפת מוח עשו להם, אה? עצור, עצור. סע אחורה. נראה לי שעליתי על משהו. כאן, לאורך הגדר, ליד העמדת שמירה, אני חושש מאוד שנחפרה שם מנהרה. על סמך מה אתה אומר את זה? יש לי הרגשה כזאת. אורן, אנחנו צבא, אנחנו לא עובדים לפי תחושות. גבי, אני הייתי שם. אני קראתי את הדוח שלך. אתה רוצה לצמצם את הגדר של היישוב, בסדר, יש לך אישור ממני, אבל אנחנו לא נתחיל עכשיו לחפור בכל השטח לחפש מנהרות, אוקיי? יש לנו מדיניות ואנחנו לא נחרוג ממנה. גבי, אני מדבר על הפעילות השגרתית. אורן, אם יהיה שינוי במדיניות, אתה הראשון שתדע, אוקיי? יפה. גבי, אני אומר לך שאתה עושה טעות. אורן, מי שעושה טעות זה אתה. ואני מציע לך לא לשכוח את העתיד. אל תשכח שהקריירה שלך עוד לפניך, אוקיי? יפה. אוקיי? עצור רגע. משהו לא בסדר עם האדמה פה. דווח שתפסנו אותו. חורש כאן כספיתון קודקוד עבור. הוא תקבל, אנחנו זיהינו את הנגיעה בגדר המלוכלך בידינו. הוא כמו כן קבל שהוא נמצא ליד המנהרה של קודקוד של ליטריה לעבור. בונה, איזה נס! זה בדיוק איפה שהפצמר נפל פה אתמול, פיצץ הצינור. המחבל נפל לתוך המים. בונה, זה ממש נס.
משלוחים. שלום, אתה בעל הבית? שלום, כן. יופי, איפה יש לכם פה סיגריות? אין סיגריות ביישוב שלנו. מה אתה עושה ביישוב שלנו? אני מתעניין פה במגורים ביישוב. השתבח שמו, איזה יופי, איזה עם נהדר יש לנו. כל יום מגיעות משפחות חדשות לגוש. מאיפה אתה? ממטולה. מטולה? איזה יופי. ומה מביא אותך אלינו? שמעתי על כל הניסים הגדולים שהשם עושה לכם כל יום, והחלטתי, איפה שהקדוש ברוך הוא מתגלה, אני נמצא. ותגיד, מה, אתה לא מפחד? אתה יודע, כל יום נופלים פה פצמרים, פצצות. תגיד, אני נראה מפחד? אתה מפחד? אני מת מפחד. כל פעם שנופל פצמר זה כמו פחד מוות. נורא והיום. מה אתה חושב, זה קייטנה כאן? זה לא נורמלי מה שקורה כאן. אללה, כל הפצמרים האלה. אבל אתה יודע מה? איזה ניסים קורים פה. איזה ניסים ונפלאות. כל יום ניסים חדשים. תירגע אחי, זה רק פצמר. תירגע. רואים שאתה חדש פה אצלנו. קח איזה חתיכה משתיק. הכל יהיה בסדר, תירגע. נתראה עוד. להתראות. שהשכן אחד שווה מצוין. אתה לא להתפעם. עכשיו. שלום. שכן חדש. שלום. אמא בבית? אבא שלנו. הוא נרצח בפיגוע, אני יודע. כן, בתל אביב. אבל אמא שלכם היא בבית? רק רגע. אתה קובי ואתה ניר? או אתה ניר ואתה קובי? איך אתה יודע את השמות שלנו? אני יודע. רגע, אתה בכלל לא ראית את השלט. איזה יופי, חמודים. כן. מה קרה לך, אביחי? מה קרה לך? תוריד את זה מהאוטו, תוריד מהאוטו שלי. אביחי, תירגע. כמעט נהרגתי. תירגע, שרפים פה איפה שאתם גרים, לעזאזל, אני עוזר. תירגע, למה אתה מתעלם מהניסים שקורים פה? חור, איזה ניסים. חור, בחודש האחרון הגיעו לפה 120 משפחות חדשות. תראה, יש לי אישור לפתוח פה סופר גדול חדש. שיהיה לכם לבריאות. אבל אתה נראה לי יותר מתאים לתל אביב. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. מה קרה? הייתי נפגעו! קובי, ניר, מה קרה? קרה לכם משהו? גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. קובי, מה קרה?
כואב לך משהו? הכל בסדר, רבותיי, הכל בסדר. נהרגתי, הכל בסדר, כמעט נהרגתי. בסדר, תרגע, תנשום עמוק, תנשמו עמוק, חבר'ה, תירגעו. אתם צדיקים, קוראים לכם ניסים, אבל למה לי זה קרה? זכות הכלל מגינה גם עליך ושומרת עליך. לא, אתה לא מבין שההוראות האלה מגיעות מהדרג המדיני. כן אורן, גם אני מקבל הוראות. טוב, בסדר. תדווח לי. בסדר, ביי. ביי. אחי, אתה קינג. גיא אחי. אני איתך את האמת, יושב לי איזה משהו בלב ככה מאתמול. אני מה זה מצטער אחי שחטפתי עליך את הקריזה הזאת. עזוב, חפיף. אבל לא חפיף אחי, אני באמת רע, מה זה רע עם זה? עבר עליי פשוט יום על הפנים ממש. בסדר? בוא אחרי השחרור אחי, אני מתגעגע אליך, אני מתגעגע אליך. אתה בסדר, אתה אחי. תבוא לבקר אותי בעפולה. תתחיל להסתרק רק, נשמע, מה זה? תבוא לבקר בעפולה, אתה מכיר את עפולה? בטח. נו, איפה יש את הרחבה הגדולה הזאת, איפה שעושים את השוק ביום רביעי? כן. שם הבית השני, זה הבית שלי. תבוא אחי, גינה יפה, אחלה גינה. פנקתי עכשיו. אני אתן לך קולה, אני אשמח לך קולה. השקם, אחי, טרי. בוא נרביץ אחי, זה לחיים. חיים, לחיי הערב הזה שאתה תבוא אליי. מאמין, אין חשמל. מה זאת אומרת נזק לא ישיר? מה זאת אומרת? נפל לי פצמר על הכבל החשמלי. כן? בוודאי. כן, אבל כל המוצרים יקלקלו, הכל באשראי. אין לי איך לשלם את זה, איך אני מזמין את זה? מה מצטערים? מה אני לא משלם לביטוח? את לא מבינה, אנשים פה תלויים בי, זה לא תל אביב פה. יש כאן חקלאים שלא יוצאים חודשים מכאן. יש יולדות. בטח. גנרטור. כן, יש לי גנרטור למקרר של הגלידות. שבת שלמה, איך החזיק מעמד? גנרטור חירום. כן. רגע, אני אגש לבדוק את זה. בוקר טוב,
לכל ילדי כפר דרום, ספרה טובה לכולם. כל מי שקם בבוקר וזכה לומר מודה אני לפניך, מוזמן לבוא למכולת של משה, לקבל שי בחינם. ילדים צדיקים, קמים בבוקר, אמרתם היום מודה אני כולם? כן, אני רוצה לשמוע שאתם אומרים מודה אני בקול גדול, קדימה. מודה אני לפניך, על בקיים נביא חגיגה? לא, זה מהנפילה של הפצמ"ר בערב שבת ליד המכולת. יש נזקים? לא, רק דבחים. בסדר? דווח על הסלמה? מה פתאום? גזרה שקטה. אהלן אורן. אהלן? תראה אורן, אתה חדש בגזרה, נראה לי שקצת שטפו לך את המוח. תחשוב לבדך, הגזרה שקטה? אפשר לומר שכן, תראה, אין נפגעים. אין נפגעים, ברוך השם אין נפגעים, יש ניסים. מה, אתה רוצה שיהיו פה נפגעים? תגיד לי משה, מה אתה רוצה? אני הייתי נותן להם מכת אש כזאת שלא יכלו להרים את הראש. לא בשביל להרוג, תאמין לי שלא, בשביל הקם להורגך השכם להורגו, לא? שוגון, זה אורן. אם חיפשתם מישהו שעלול לקחת את החוק לידיים, נראה לי שעליתי על מישהו. זה משה, בעל המכולת. שימו עליו עין. שלום. צר לי, אין לי חלב. חבר'ה, אני נוסע לאשקלון להביא חלב. מישהו צריך טרמפ? השתגעת, יש נפילות פצמ"רים בכל הגזרה. ככה, בלי שכפ"ץ, בלי ליווי. שכפ"ץ? שאני אלבש שכפ"ץ? בארץ שלי? ומה אחר כך? גדרות? בטונדות? עוד נגור במנהרות שהם חפרו לנו. שהם ילבשו בעצמם שכפ"צים. תשמע, אתה מסכן את החיים שלך. אני מזהיר אותך. מבחינתך הגזרה שקטה, לא? גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. היום יום הולדת. לפרו? וואלה. איפה נאמר בתורה יום יום הולדת? וואלה, לא יודע. ויהי יום הולדת את פרו? כך. תודה. תן לי תעודת זהות בבקשה. יש לך נשק? ודאי. רישיון? ברור, אנחנו שומרי חוק. תביא לי רגע. תן לי את הנשק. תן לי. הנשק שלך מוקרם בצו אלוף פיקוד. מה עשיתי? מה עשיתי? זה נשק להגנה עצמית. סע או שאני עוצר אותך. סע. שלום. הלו, משה, אתה מגיע היום למורג עם המשלוחים? בטח, משלוחים עד קצה העולם, בשמחה, בטח. משה, סליחה רגע, אל תשכח לשים קטשופ, טוב? דני שלי לא אוכל כלום בלי קטשופ. רק רגע, יש לי ממתינה. שלום. כן, בטח, יש חלב, בוודאי, ברוך השם, הוא הגיע סוף סוף.
הלו, משה, סליחה, הבאת לי חלב? מה, את לא סומכת על משה? פעם ביקשת משהו ממשה ומשה לא הביא לך? נסעת לאשקלון? אתה יודע, היו מלא נפילות, מה, אתה לא דואג לעצמך? השם דואג לי. משה, אתה גיבור, אתה לא מוותר. קדוש ברוך הוא גיבור, שומר עליי. משה, רגע, אני מקווה שלא שכחת לשים כזו בשולטני, אתה יודע ש... 4 3 משה, מה זה? וואו, ניצלתי ממטען צד. וואי, עניין של שנייה. לא קרה לי שום דבר, ברוך השם. תודה אלוקים, הצלת אותי. הנה, מה קורה פה? זו פרובוקציה, הם עשו פה עם הקטשופ. מי? המתנחלים, מי? הם הרגו פלסטינאי. לך תבדוק את האוטו. צא מהאוטו. משה, תגיע לפה זריז, צא. בוא לפה. בוא לפה. תרגע. דרסתי אותו, ירה עליי! ירה עליי! מי ירה לך? דרסתי אותו, ירה עליי! איפה סימני הפגיעות באוטו? איפה הוא ירה? ירה עליי! הוא ירה עליי! תאזוק אותו. ירה עליי! גילי, מה עשית לו? מה עשית לו? דרסתי אותו, הוא ירה בי! איזה ירה בך? הוא ירה בי! הוא ברח! יש דבר אחד, הוא ברח! קבלו פטיש רם בגימל, אני חוזר פטיש רם! לחבל, נורא, נורא! רימון, לתפוס מחסה! משה! משה! קורסקן כספיתון קודקוד עבור. הוא התקבלו, זרקו עלינו רימון. הוא לא התפוצץ עבור, אני חוזר. רימון לא התפוצץ. חתיכת נס עבור. מצטער, משה. גדול. איזה נס. הרימון הזה לא התפוצץ. החבל המטומטם הזה שכח לפתוח את הנצרה. איך זה יכול להיות? זה מחבל מאומן פיקס. מה אתה אומר? אורן, השם לא פתח את הנצרה, הוא שומר עליך. תפתח את העיניים. תשמע, תראה, אני לא מפה. למה שהשם ישמור עליי, אה? ככה זה, אורן. יש שפע אלוקי בעולם.
לפני רבע שעה היה לי נס. הודיתי על הנס הזה בכל ליבי, משכתי עוד נס. כל העולם זה מסלולים. אתה צריך לבחור באיזה מסלול אתה הולך. אתה הולך ברע, אתה מקבל רע. אתה הולך בטוב, אתה מודה על הטוב, אתה מקבל עוד טוב. ככה זה. קדוש ברוך הוא טוב ומיטיב. אלוקים, אנחנו צריכים עכשיו סופר נס. סליחה שהתעכבתי קצת, בעזרת השם, כן, אני אוטוטו מגיע אליכם עם המשלוח. תגידי לדני שלך שלא שכחתי את הקטשופ שלו. גבי, אני רוצה שתגיד לי מה אתה אומר על מה שקרה. מה קרה? זה לא חכם להתעלם מזה. תגיד לי אורן, אתה רוצה לראות דם? זה מה שאתה רוצה, דם? לא קרה כלום, תכניס לך את זה לראש. לא קרה שום דבר. גבי, אני הייתי שם, אמנם לא נפגענו, אבל זה היה קרוב, ראיתי אותה מול העיניים. אורן, אתה מגזים, די עם הגוזמאות שלך, די. אני אומר לך, האויב צריך לדעת שעומד מולו צבא חזק, צבא שיודע להגן על התושבים. אנחנו לא מגנים? אנחנו מגנים. אני לא בטוח. חייבים תגובה, אחרת הטרור יתגבר. טוב, אורן, שמעתי אותך, תודה. בסדר, מספיק. אחי. לא תספר לך אותה. קיצור, זה היה עם הבן שלו ל... אתה יכול להביא לי סבון? אחד הולך, כן, הוא אמר שאין לו סבון. אין סבון! חבר'ה! הוא רוצה שתגיד לו סבון. מה אמרו שנשתו את החסניה? חבר'ה, אין פה סבון, תביאו לי סבון! מישהו יכול להביא לי סבון? ברק! חבר'ה, מה קורה? אתם לא שומעים שאני מבקש סבון? אני שם מבקש סבון? כן! אני לא מאמין! סבון הציל אותי. בונה אחי, זה לא צחוק חבר'ה, הצלתי פה בנס. קובי, לך תגיד תודה לאמא שלך על הקפה. תעשה מציל אותך. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. המגד? אחי, הוא קרוב מעייפות, מסכן. המגד? המגד? מה קרה? אתה ביקשת לא להעיר אותך, אבל בשעה האחרונה נפלו 32 פצמ"רים. יש נפגעים? לא. שמעת? 33. הולך. טוב, חכו בחוץ. הלו. גבי, זה אורן. כן אורן. תשמע, זה לא עסק. יש ירי בלתי פוסק על הגוש. זה יכול להסתיים בנפגעים.
אורן, תקשיב, מה שקורה שם זה משחק ילדים, אוקיי? לא יהיה שום שינוי בהוראות. גבי, אני יודע, אני מכיר את המדיניות, אבל אי אפשר לסמוך על ניסים. זה כבר הפצמ"ר 34 שכבר נפל פה. אורן, תקשיב, לא יהיה שום שינוי במדיניות, בסדר? אוקיי? ביי. גבי, אני מכיר את זה, אבל אני מבקש ממך. גבי, הלו? בטח שאני אכין לך. אתה תבוא לקחת כי אני בדיוק יוצא עכשיו לשיעור. למה אתה לא יכול להגיע? מה, אין לך אוטו? אשתך ילדה! מזל טוב, יוני! איזה יופי. נהדר. בטח. תגיד, הכשר הרב לנדור זה בסדר? כן? שיהיה במזל טוב. עד הבוקר בעזרת השם המשלוח אצלך. מכולת משה סגור, שלום. מה, סגור? או, דקלה. משה, רק דבר אחד, פליז. הערכו איתי בערב בבית חולים, אני לא אספיק לקנות חלב. חלב? שקית אחת אני חושב שיש לי, כן. זה דחוף ממש לעכשיו? כן, כי גם בבוקר אני יוצאת מוקדם מאוד. את יודעת מה? אני אלך לשיעור, אני אלך לתפילה, ואחר כך אני אחזור למכולת, ובעזרת השם תוך שעה ורבע בכל היוחר השקית אצלך. תפילה לעני כי הטוב לפני השם נשפוך שיחו. תפילה לעני כי הטוב ולפני השם נשפוך שיחו. תפילה לעני כי הטוב לפני השם נשפוך שיחו. ולפני השם נשפוך שיחו. يلا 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 شوي الله شوي يلا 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 רצינו לברך את אביחי שלף ביחד עם עוד 5 משפחות חדשות שבאו לגור איתנו כאן. ברוך הבא. רבותיי, מה בפשטות היה חטאם של המרגלים? המרגלים הוציאו את דיבת הארץ רעה. מה שהם עשו, מאוהל לאוהל השמיעו את דיבת הארץ רעה באוזנו האישית של כל אחד ואחד מעם ישראל. לא פספסו אף אחד. 600,000 איש שיצאו ממצרים מתו במדבר. העונש הוא מיידי, אבל התיקון עוד יפגע עד ימינו אלה. רבותיי, אני אגיד לכם מהו התיקון. כמו שהמרגלים הלכו מבית אל בית, גם אנחנו צריכים לעבור מבית אל בית ולהשמיע באוזנו של כל אחד ואחד מעם ישראל את דיבת הארץ טובה. איזה נס, יאללה, איזה נס! גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. אף אחד לא יוצא. אני חוזר, גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. עוד אחד, דווח כרגיל. קורש כספיתון קודקודו. שוב תקבל פגיעה
קורת בית הכנסת, בן משה בכפר דרום. אין נפגעים אבל. רבותיי, נפל פצמ"ר, היה לנו נס אדיר. תארו לכם כל הציבור כאן היה יכול להיפגע ולא קרה שום דבר. ברוך השם, צריך להודות על הנס. נס, נס. מה נס? איזה נס? מה איתך? זה עניין של מילימטר, כולנו היינו יכולים להיהרג פה. רבותיי, אתם לא רואים מה קורה מסביבכם? אני שבאתי מבחוץ מבין מה קורה. אתם כבר לא רואים את המציאות פה מסביבכם. גשם של פצמ"רים נופל פה על אלפי יהודים במדינת ישראל החופשית. ומי מגן עלינו? מה אתה כבר יכול לעשות? אני אגיד לך. השתגעת? יש לנו צבא. הצבא. צה"ל כבר הפך מזמן להיות צבא הגנה לפלסטין. שנים של פקודות מסואבות דיכאו אותו והפכו אותו להיות צבא קטן עם רוח נמוכה ושפלה. לא לפחד מהמציאות, לא לפחד מהדברים האמיתיים. רבותיי, תתעוררו. חייבים לעשות משהו. איך אפשר להסתכל בעיניים של אנשים והילדים שלנו ולא לעשות שום דבר? יש לי שכנה עם 2 ילדים קטנים יתומים. מי אחראי עליהם? אני אחראי עליהם. אתם אחראים עליהם. כולנו אחראים עליהם. חייבים לעשות משהו. יש רק דרך אחת. אם הערבים יכולים לייצר קסמים ופצמרים, גם אנחנו יכולים. אני יכול. חס ושלום. מה, ניקח את החוק לידיים? אנחנו שומרי חוק. אתה קבוצת טרוריסטים תגיד? שלום, בשום פנים ואופן אין מצב שאנחנו לוקחים את החוק לידיים. על כל פצמר אחד שלהם שיפול פה, פצמר אחד יעוף מכאן עליהם. זו הדרך היחידה. לקחת את החוק בידיים? אנחנו לא לוקחים את החוק בידיים. אין לנו ברירה. לנו יש צבא. אתם עיוורים, אתם לא מבינים פה מה קורה. רבותיי, זה נראה מאוד מפתה. אז צריך להפנים את העניין הזה. שכך העם שלנו עלול להפוך לכיתות, בדיוק כמו שהיה בבית שני, וזה מה שגרם לחורבן של עמנו ושל בית אלוקינו. משה, אתה איתי? טוב, גם אם אתה צודק ברעיון, אי אפשר לקחת את החוק לידיים, אפילו אם אתה צודק. לא מבינים, אתם פשוט לא מבינים. תשתכנע. אי אפשר. הוא יחיד, אתה לא רואה? שלום, אתה כל כך דואג לאלמנה וליתומים, אולי תתחתן איתה אתה? מה, עם דקלה כהן? אולי תסדר לי שידוך. וואלה? אני אדבר עם אשתי. איזה מצווה, וואלה, זה יהיה עוד נס. תודה. עופר פה, ביטחון! אתה, אולי אתה יכול תמסור לאורן מראשה שיקח לי דקלה חלב. לא משנה, תיקח לה חלב. זה לא עוזי פה! עוזי פה! למי אמרת? כך קורה אלפנה, אשת חי, פשוטו אשת חי. אביחי, שומע? ושוב, סידרתי לך משהו. הילדים צריכים חלב. אז תביא להם חלב ולהתחבב עליהם. יאללה, בהצלחה. שחק אותה. שלום. הבאתי לכם שקית חלב. כבר יש לנו חלב. לא, תודה. שלום. כן. גיא, מה העניינים? שמע, אני שוגר כבר 21, יש מצב, אתה מוציא אותי הביתה. בסדר, גיא, אתה עושה עבודה טובה, אין בעיה, אתה יכול לצאת. אבל עוד שעתיים, בסדר? וואי, תודה. אין על מה.
חכה, אני אבוא איתך. אני רוצה ללכת לקנות סיגריות. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. היי ילדים, לאן אתם הולכים? מה קרה? נפל פצמ"ר במכולת. מה, ואף אחד לא נפגע? אף אחד לא היה שם. וואי, איזה נס. איזה נס. הכל שם הרוס לגמרי. אוקיי, פקד, בסדר? הכל בסדר, הכל בסדר. אתה רוצה להגיד לי שלא אף אחד במכולת? אף אחד. משה לא היה. הודיעו לנו בקשר שהוא עצור. עצור? אני לא יודע מה הוא עשה, אבל היה לו חתיכת נס. אוף, עכשיו לא אין לנו שוקו. אין לך שוקו? בואו, אני אכין לכם שוקו. בואו. כן, אין בעיה, אני יכול להכין לכם. קורש כאן כספיתון קודקוד, קבל נפילה בתוך המכולת במיושבת, כפר דרום, אין נפגעים מבוא. איפה אמא? נמצא לעבודה בעשייה. עכשיו לא יהיה לנו שוקו. רק שנייה, אני כבר חוזר. כן? מי זה? אפשר חלב? תודה. המפקד, טוב שאני תופס אותך. גבי במוצב, הוא ממתין לך, הוא כולו בקריזה, הוא מחכה לך. תגיד לו שאני עסוק. עסוק? מה אתה עושה? מכין שוקו. המפקד, השתגעת? גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. ילדים, כנסו פנימה. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. ברק, קבל נפילת פצמ"ר בבית בכפר דרום. אני נמצא בבית. זה היה נס. יש כנראה איזה קודקוד מלמעלה שמכוון פה את כל המרגמות. שידאגו לשלוח לכאן חבלן. בסדר? שוקו? וגם הכנתי לי שוקו. אפשר את הפלאפון? זה קודקוד מלמעלה שמכוון פה את כל המרגמות. שידאגו לשלוח לכאן חבלן. בסדר? שוקו? וגם הכנתי לי שוקו.
את הפלאפון להתקשר לאמא שלי? בטח. בבקשה? יופי, תודה. אין מה לפחד, מותק. אמא. כן, זה קובי. כן, אנחנו עכשיו מתחת לשולחן. מה קרה? נפל פצמ"ר על הדלת, אבל לא קרה לנו כלום. אתם בסדר? אני כבר מגיעה. יואו, אני הרגע הגעתי לבית חולים. קרה משהו? איזה נס. לא, את לא צריכה לבוא. אורן איתנו. אפשר רגע? הלו. כן, זה אורן. תשמעי, יש לך ילדים גיבורים. לא, האל שומר עליהם. תאמיני לי, כשאני איתם אני מרגיש בטוח לידם. כל הכבוד לך. תודה רבה לך. אין בעד מה. ביי. כשאני קורא לך, אתה תבוא מיד, זה ברור לך? כן, המפקד. וקצין כמוך אמור לדעת לא ליצור קשר אישי עם האוכלוסייה האזרחית. למה? כי אתה אמור לבצע פקודות, לא לערב רגשות ולא להיות מעורב רגשית בסיפור הזה. אבל למה? אורן, המתנחלים רוצים שצה"ל יגיב כל הזמן, אתה לא מבין את זה? גבי, הם צודקים. אל תגיד לי שאתה מזדהה איתם. בוודאי. אני לא מאמין עליך. גבי, ככה לא מתפקד צבא. אתה אל תלמד אותי איך מתפקד צבא, בסדר? אתה רוצה להדליק לי פה את כל הגזרה? ניתן לטרור להשתולל. מדיניות של כיבוש מולידה טרור. פה, באמת. תשמע, אל תדבר איתי על כיבוש. אתה יודע טוב מאוד כמוני שהטרור היה פה גם לפני הכיבוש. אורן, אתה חייל ואתה צריך לבצע את המדיניות. אני לא מסוגל. אתה יודע מה, אורן? מבחינתי אתה גמרת. אתה מחוק. אתה מבין את זה? אתה מחוק. אני מחוק, גבי. אני מחוק. עם המדיניות הזאת של הכניעה לטרור, כולנו נהיה מחוקים. אתה לא מבין? לא נוכל להחזיק ביישובים, נצטרך להתקפל מכולם. אני לא יכול להסתכל לתושבים בעיניים. הם בוטחים בי. אתה יודע מה? אין בעיה. לך תמצא לך מישהו אחר במקומי. אורן. בוא שנייה. שב בבקשה. שמע אורן, 99.9% מהמקרים אין נפגעים. אתה ואני יודעים את זה. אתה הרי מאמין בניסים, נכון? אתה מאמין בניסים? אתה יודע מה? כן, למה לא? כמוך. אני מאמין בניסים, אבל אני לא סומך עליהם. אני סומך על העוצמה של צה"ל, על כושר ההרתעה שלו. לא, כי פשוט חשבתי שאם אתה מאמין בניסים, כמו המתנחלים, ממילא אתה עושה את התפקיד שלך טוב, כי הגזרה שקטה זה לא רק בגלל ניסים, זה הרבה בזכותך, אורן. בוא נגיד את האמת. אז בוא תמשיך בתפקיד. תשמע, אני אהיה איתך. אל תדאג. אני אתן לך גב. כל בעיה שתהיה בשטח, תרים אליי טלפון, אורן, אני אשתדל לעזור לך. נגמור עם זה, תקבל את התפקיד שלך באוגדה, מילה שלי. נעבור את זה ויהיה בסדר. בסדר. ואורן, יצא אישית מחבר. אתה לא גננת. אין צורך שתכין שוקו לילדים. שלום. איפה אמא? שמעתי שהראה לכם נס גדול. אמא לא בבית והיא אמרה לו לדבר איתך. למה? כי אתה שבקניק!
קובי, מה זה ספרתי? לא יודע. שהמשגיח הגיע, יצאתי החוצה, בום! איפה שהייתי? יש נפגעים? לא, ברוך השם, יצאתי בנס. אלבר, ברק, דווח נפילת פצמ"ר, אין נפגעים. קורש כאן כספיתון קודקוד. בוא תמשיך. קבלו, נפילה בחממה במיושבת כפר דרום. אין נפגעים עבור רות, כמו כן, תזמינו כבאיות. רות, כמה קרוביות נפצעו קשה עבור? רות סוף. יאו ערדי, איזה ירקות שיש להם פה, חבל על הזמן. זה פירות של ארץ ישראל. בואו נצלם אותי. קח אותי בקלוז, בחייאת, קח אותי בקלוז. רגע אחד, יש לי משהו להגיד לעם ישראל. אני רוצה להגיד לכל אחד ואחד מעם ישראל, כאן, שלפני שהיינו כאן לא ירדו כאן גשמים. לא היה כאן כלום, הכל היה שממה. לא גדל כאן אפילו חצי פלפל. הכל היה חולות. לא ירדו כאן גשמים אולי 100 שנים, 2000 שנה. ורק כשהגענו לכאן, והקמנו את הבתים, את היישובים, את החממות, התחיל שפע של ברכה מהשמיים, מהאדמה. הארץ האירה לנו פנים. מי היה מאמין שחול כזה יכול להיות אדמה חקלאית? ואני רוצה שכל אחד ואחד שיושב עכשיו בבית, בסלון, שידע שהפירות שגדלים כאן בגוש קטיף, הירקות שגדלים כאן בגוש קטיף, הם משהו מיוחד, הם משהו לא מובן, הם גדולים, הם יפים, הם עסיסיים. כמעט הכל הולך לייצוא. וכל זה, רק כשהגענו לכאן התחילו לרד גשמים. אתה קולט את זה? איזה גשם? תגיד לי, אתה לא רואה שאנחנו באמצע המדבר? לא ירד פה גשם בכלל. אחמד! תספר לו על הגשם. וואלה, אבא שלי אמר לי אף פעם לא ירד פה גשם. עד שהם הגיעו. מאז שהם הגיעו אל יהוד, פתאום התחיל לרדת פה גשם. וואו. כאן אני אומר לך 40 טון לדונם. בקיבוצים, מושבים אחרים, 2-3 טון אולי. חיים זה, למי אתם מוחאים כפיים? לארץ ישראל. קורש כאן כספיתון קודקוד, קבלו סיכום אירוע, פצמ"ר, בחממה במיושבת כפר דרום, השריפה קופתה, אין נפגעים עבור. טוב. משה, תגיד, נשארו לך סיגריות עם כל הבלגן הזה? אורן! אבל שמח לראות אותך. היה לי פה ליל שימורים. אכלת שימורים וגמרו לך את השימורים, אה? אכלתי אותה, אורן, אכלתי אותה. די, משה, צא מזה, לא מתאים לך. אתה יודע מה זה ליל שימורים? שמרו עליי כל הלילה שאני לא אבוא לפה לפתוח את המכולת בבוקר מוקדם. תשמע, איזה נס. עכשיו אני מבין. אלוקים, כמה שאני אוהב אותך. עכשיו אני גם יודע כמה שאתה אוהב אותי. איזה נס. פשוט צודק. אורן, תגיד, תעשו משהו, בבקשה. תראה, מה אתה רוצה? לא קורה פה כלום. יש לכם ניסים כל הזמן. אורן, אתה מחכה שיקרה משהו.
אתה רוצה שיקרה משהו? תעשו משהו. אי אפשר להמשיך ככה. משה, זה לא בשליטתי. אתה לא מבין? דבר איתם, תדבר איתם, תנסה. כל דמי אחיך זועקים אליך מן האדמה. אורן, זה התפקיד שלך. תשמע משה, ישחית וירבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו. אורן, עכשיו תקשיב. עם כל הצער והכאב, מי שהשם זה המתנחלים. כן, כי הנהג של ההסעה יצא לפני הזמן. גבי, אבל צריך לעשות פעולות מניעה לעתיד. אורן, אתה חייב להבין שלצה"ל יש מדיניות. אנחנו לא נשנה את המדיניות בגלל פיגוע אחד. צריך להפסיק את הטרור. הגיע הזמן שתבין שאיפוק זה כוח. גיא איננו. אוטובוס מלא בילדים יצא מכפר דרום. את האוטובוס ליווה גיא עם הג'יפ הצבאי. הוא הבחין ברכב פלסטיני שמנסה לעקוף את האוטובוס. הוא צעק לו, אל תעקוף, אל תעקוף. אבל הנהג הפלסטיני לא התייחס. גיא הוציא את הנשק מהחלון, אבל הפלסטיני רק נסע מהר יותר ויותר וניסה להידבק לאוטובוס. גיא החל לראות על הרכב, אבל זה לא עזר. הרכב היה חסין כדורים. גיא הבין הכל. הוא נכנס בין האוטובוס לבין מכונית התופת, ואז נשמע פיצוץ עז. גיא נהרג במקום. גיא, כל כך רקע בלעדיך. אתה שעשית רושם, כאילו לא אכפת לך מכלום. אתה, ברגע האמת, הצלת את חייהם של 50 ילדים שנסעו באוטובוס. גבי, תקשיב, יש עשרות נפילות. תשיג לי אישור, אני גומר אותם. זה בלתי אפשרי. אבל למה? כי ראש הממשלה נמצא עכשיו בדרך לוושינגטון, ואנחנו לא נבעיר את הגזרה בדיוק עכשיו. شوف العينك اليهود גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. ברק, למה הקשר שלי לא בעריפות? די לספור. 81. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. يا عيني حمصة 4000 طنين. גשם סגול, התושבים מתבקשים להיכנס למרחבים מוגנים. תקשיבו, אנחנו במלחמה. דברים כאלה קורים. אנחנו לא יכולים להתפרק עכשיו. אתה מבין אותי, ברק? כן, המפקד. תנוחו קצת. תשמע, זה לא עסק. יש ירי בלתי פוסק על הגוש. יש נפגעים? לא. אז אורן, סטטיסטית, הפצמ"רים לא גורמים לנפגעים, נכון? אז זאת המציאות, כך נתייחס אליה וככה נתמודד איתה. לא, אנחנו לא נעשה שום דבר היום, כי הלילה יש יום הולדת לאבו... אורן? אורן?
לא להחזיר את זה באיסור, אמרתי לך! יוסי! יוסי, מה קורה? יוסי! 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 יוסי, מה קרה? יוסי! מרגמה מקודקוד קורש. מרגמה מקודקוד. קבל כוכב נופל. קודקוד כאן מרגמה, אני קיבלתי כוכב נופל עבור. חיובי, כוכב נופל במיידי. מוכנים? יאללה מפקד! זה לא מטרה מוגדרת. 3, 2, 1, אש! רדיו אל-ג'זירה מסר כי צה"ל ירה בוקר 3 פגזי מרגמה לעבר ריכוזי האוכלוסייה בדיר אל-בלח וגרם לנפגעים רבים. ראש המנגנון הביטחוני הודיע כי תגובתם לא תאחר לבוא וכי מסרו את הידיעה בדבר מרחץ הדמים שעושה ישראל באוכלוסייה הפלסטינית למשקיפי האו"ם ולאיחוד האירופי. דובר צה"ל מוסר בתגובה כי צה"ל חוקר את נסיבות האירוע וכי יפקו לקחים אישיים. יפה. אני רואה שאתה מבין את חומרת המעשה שעשית. כן. תגיד, הבאת לנו מעצרים? לא. יצרת פרובוקציה טובה? גם כן לא. אבל תשמע... אתה התחתנת עם מי שביקשנו? לא. אז תחפש לך ג'וב אחר. חכה רגע. הלו, שוגון. שלום אורן. מה שלומך? בסדר. תשמע, ביקשתי ממך לבוא כי הגיע אלינו מידע בקשר לאירוע שהיה לפני שנה עם הפגז שיריתם. מה קרה? התברר שמי שנהרג בפעולה הזאת זה ראש החמאס בדיר אל-בלח, ויחד איתו עוד כמה מחבלים. בקיצור, לא נהרג שם אף אחד שהיה חף מפשע, ולכן החלטתי להחזיר לך את אלה. בנוסף, הרמטכ"ל ביקש ממני לתת לך את זה.
עכשיו, אני חייב לשאול אותך משהו. איך ידעת לפגוע בדיוק במטרה? מי כיוון אותך? מאלוקים. לא, פשוט חשבתי שהיה לך מידע ממקורות ממש ממש גבוהים מחוץ לצה"ל. כן. טוב, שמע אורן, אין לי מה להגיד לך חוץ מזה שאני מצטער על זה שבזבזנו לך שנה מהחיים. אתה יכול להיות רגוע. זאת הייתה השנה הנהדרת ביותר שהייתה לי. מותר לשאול מה אתה מתכוון לעשות עכשיו? קודם כל, אני אחזור הביתה. התקופה הזו שינתה את כולנו. גיא הותיר רושם עצום על כל התושבים, ואני למדתי ממנו מהי מסירות נפש אמיתית. ואורן? אם תחפשו טוב, תמצאו אותו שוטר חסה בכפר דרום. זה היה בדלת ניסן לפני קצת יותר משנה. חזרנו בשעת לילה מאוחרת מחתונה שהייתה כאן בגוש קטיף, ביישוב מורג. נסענו על הכביש לכיוון תל קטיפה, וקצת אחרי שעברנו את התל, את גבעת האהבה, אנחנו רואים פתאום לפנינו כל מיני הבזקים לא ברורים, ואחרי כמה שניות כשהתחלנו לשמוע את הצרורות, את הירי, הבנו טוב מאוד שנקלענו לתוך פיגוע. מיד אמרתי לאשתי להתכופף, דרכתי על הדוושה של הגז וניסיתי לברוח משם כמה שיותר מהר. לא היה לי ברור מאיזה כיוון יורים עליי, העיקר לברוח מכאן. אבל אחרי שנייה אני מגלה שבמקום לברוח מהמחבלים, אני נוסע ישר לכיוון שלהם. אני רואה מולי על הכביש, ממש כאן, עומד מחבל עם רובה קלצ'ניקוב, ויורה פשוט צרורות לכיוון הרכב. לא היה לי הרבה מה לעשות, דרכתי עוד על הגז, הנמכתי את הראש, ופשוט ניסיתי לנסוע קדימה. ובאיזשהו אינסטינקט בשנייה האחרונה, הסטתי את ההגה וניסיתי לדרוס את המחבל. והמחבל בשנייה האחרונה קפץ הצידה, הוא לא נפגע, אבל גם אנחנו ברוך השם לא נפגענו, ומיד ברחנו משם. החשש הראשון שעלה לנו בלב זה שאולי יש איזה רכב מאחורינו שיכול להיקלע גם בתוך האירוע, ולכן אשתי התקשרה מיד למוקד של המועצה. אני התקשרתי לרכז ביטחון של היישוב ודיווחנו על המחבלים, ובאמת ברוך השם מיד סגרו את הכביש. הרכב הראשון שהגיע, הרכב של רב היישוב, אחרי כמה שניות, בזכות זה הוא לא נקלע לתוך המערב. אחרי עוד 2 שניות הגענו לשער היישוב ודיווחנו לחיילים על המחבלים שנמצאים על הכביש. ובעצם באותו רגע הסיפור רק מתחיל, כי אחרי שאני מוריד את אשתי בבית בתור חבר כיתת כוננות, אני מקפיץ את כל החברים, כולם מגיעים עם קסדות, עם שכפצים, עם נשקים, וברגע שאנחנו מגיעים לשער של היישוב קיבלנו את הדיווח שהצבא כבר בדרך למקום והכביש סגור. מה שנשאר לנו, חשבנו אולי זה תסריט רחוק, אולי המחבלים ינסו להגיע מכאן אל היישוב, והתפרסנו בעמדות מסביב לבתים.
איך שאני נעמד בעמדה שלי, פתאום אני שומע צרור ארוך לכיוון העמדה של החיילים בשער. ואחרי כמה שניות פתאום בום, טיל RPG פוגע בעמדה, ואנחנו מאוד חוששים לחיים של החיילים. ואחרי שנייה כששומעים אותם, את החיילים צועקים בקשר, מחבלים יורים עלינו, והחיילים משיבים אש, אנחנו מבינים שברוך השם הם בסדר. ואחרי חצי שעה של קרב מצליחים החיילים שלנו לחסל את שני המחבלים, וברוך השם שמצידנו אפילו אחד לא נשרט. ואז מתחיל להתברר בעצם גודל הנס. מסתבר לנו ששני המחבלים האלה הם לא סתם שני מחבלים שוקמקים, אלה שני, כמו שהגדירו הכותרות הראשיות בעיתונים למחרת, שני לוחמים של הקומנדו הימי הפלסטיני, שבאו בצלילה דרך הים עם חליפות צלילה, עם ציוד צלילה, כל אחד מהם עם אפוד, עם 10 מחסניות, 15 רימונים, אותם טילי RPG, וככל הנראה לפי מה שסיפרו לנו החוקרים, הם תכננו לפגוע ברכב שלנו ולחטוף אותנו, וברוך השם שזה לא הצליח להם. אני המשכתי לעשות סריקות עם הגששים עד שהתארנו את הנקודה הזאת, איפה שירו בדיוק על הרכב, ומצאנו כאן על הרצפה 35 תרמילים, ממש מקבץ שלם, מחסנית שלמה של קלצ'ניקוב שנורתה לעבר הרכב שלנו מטווח אפס. לא מדובר רכב קטן, מדובר רכב מסחרי גדול. מה שמדהים הוא שאפילו כדור אחד לא פגע. אנחנו כמובן אחרי האירוע הזה היינו חייבים לארגן סעודת הודיה גדולה. ארגנו סעודה עם כל התושבים, עם כל החיילים, ושם סיפרתי לכולם את פרטי הסיפור. והוספתי בסוף שברוך השם ששלח לנו שני מחבלים פוזלים. מיד עצר אותי הקצין, דרגת רב סרן, הסמג"ד, שם דודו, ואמר לי, אתה טועה לחלוטין. אלה לא מחבלים פוזלים, אני ראיתי הרבה אירועים בחיים שלי, השתתפתי בהמון תקריות. אלה הם מחבלים מיומנים, הם לא פזלו בכלל, תראה את הפגיעות שלהם על העמדה של החיילים בשער, בדיוק מחר אחרי ירי. הוא מספר לי שכשהוא הסתער לכיוון אחד המחבלים, הכדורים שרקו לו ליד האוזניים, המחבל ידע בדיוק לאיפה הוא יורה, וגם לראות טיל RPG בלילה ולפגוע, זה דורש מיומנות מאוד גבוהה. ואז הוא אומר לי ככה, אני לא דתי, אבל לי יש הסבר אחד. הוא מצביע לי למעלה ואומר לי, מישהו שם למעלה מסתבר שמאוד מאוד אוהב אתכם, ויום יום הוא כאן שומר עליכם ועוטף אתכם במין איזה שכפ"ץ, ולא נותן לאף אחד לפגוע בכם. בשעת לילה מאוחרת נשמע פיצוץ עז בכפר דרום, והרסיסים עפו ממש ימיני ומשמאלי, רק בי לא נכנס שום רסיס. מה עשיתי אחר כך? אחר כך אמרתי הגומל בבית הכנסת. בדיוק הייתי כאן שהפצמ"ר נפל, ואז אחותי הקבעה אותי, ואם היא לא הייתה מעכבת אותי אז הייתי מתרסק מהפצמ"ר. היו כמה שבועות שפרות פרצו את הגדרות לשני כיוונים, לצד ימין וצד שמאל, מה שבדרך כלל לא קורה. אם יש איזו בעיה, גם עם בעלה קטנה, אז הם פורצים צד אחד ואז כולם יוצאים משם. כשפורצים שני מקומות, זה אומר שהיה איזה משהו, כאילו שהן מרגישות שחופרים מתחתם או משהו כזה. לכן הלכנו, הודענו למחלקת הביטחון בקטיף, הם העבירו את זה לצבא, ובסוף באמת עם הצלבה של כמה דברים, הם מצאו מנהרה באזור הזה שם למטה, ובאו לפה עם בטון וחסמו את פתח המנהרה. אני לא יודע מה היה המשך, אבל זה כל הסיפור. הקדוש ברוך הוא הציל אותנו, והפרות גם עשו איזה משהו. מתברר שפצצה שהטילו לכיוון נווה דקלים נפל וחדר את התקרה. לא קראנו שום דבר, נפל על מיטה שעליה היו מונחים 8 מזרונים. תודה לקדוש ברוך הוא על הניסים והנפלאות שנעשו איתנו בימים ההם בזמן הזה. בליל י' באלול, יום חמישי בערב זה היה, ישבנו פה משפחתנו בסלון, זה היה אחרי מסיבת יום הולדת של הבת הקטנה שלנו. המשפחה התחילה להתפזר, אני ושתי הבנות, איילה בת 9.5, נטע בת 4.5, התרחקנו קצת, בכלל ישבנו פה באזור של השולחן של הסלון, התרחקנו קצת לכיוון המטבח, הבנות ישבו על פוף בכניסה למטבח, אני ישבתי לידם על כיסא. בדיוק היה צלצול טלפון התרוממתי כדי להרים את השפופרת. באותו רגע נשמע רעש גדול,
הקסאם חדר פה בקצה של הסלון, הוא ירד לכיוון של הספה, עשה חור בספה, כתוצאה מזה הוא נבלם ולא התפוצץ כי הספה היא רכה, ומהספה הוא עף 5-6 מטר ונעצר ממש במרחק של 1.5 מטר מהמקום שבו ישבנו. אנחנו פתאום רואים לידינו ככה קסאם 90 סנטימטר אורך, אחר כך התברר עוד שהחומר נפץ היה עליו, הוא הגיע עד לפה. כאשר אנחנו יושבים, הבנות יושבות פה על פוף בכניסה למטבח ואני פה לידם, מרחק של 1.5 מטר מאיתנו, וחסדי שמיים שהוא לא יתפוצץ, שלא נחשוב על מה יכול להיות התוצאות אם חלילה היה מגיע לרצפה או למקום קשיח אחר והיה מתפוצץ, כמובן שחלילה היינו יכולים להיפגע מהדבר הזה, ועל כך הודעתנו לריבונו של עולם על הנס והפלא שעשה איתנו ושעושה גם עם כל חברינו ושכנינו פה בגוש קטיף. אשתי עמדה פה מתחת לעץ עם חברה שלה גם כן החזיקה תינוקת בת 3 שבועות על הידיים, וחיכו שנצא מהתפילה, ומחבלים ירו 3 מטחים של 3 מרגמות, סך הכל 9 מרגמות שנפלו ביישוב. 8 התפוצצו ברחבי היישוב, ברוך השם לא קרה כלום. פצמ"ר אחד שנחת ביניהם ממש, אפילו שכשהוא נפל אשתי הרגישה את הרוח ליד היד, אבל הבן שלנו התרוצץ פה בסביבה והיא דאגה לבן שלנו, רצתה אולי לרוץ אליו, להישכב, לא ידעה מה לעשות ונשארה קפואה במקום. אם חס וחלילה הייתה נשכבת אז הפצמ"ר היה פוגע ואולי גם הורג אותה גם בלי להתפוצץ. אז נס בתוך נס שהיא לא שכבה ונס שהפצמ"ר הזה לא התפוצץ, וברוך השם כל מי שעמד מסביב ושתי האנשים האלו עם התינוקת שניצלו ושלום להם. אנחנו שומעים רעש אדיר, התברר שנפלה פצצת מרגמה לתוך החממה הזאת, והיא נפלה ממש במרכז החממה, באמצע כל 4 בודקים שנמצאים בחממה עומדים ב2-4 מטר מהפצמ"ר, וברוך השם אפילו שריטה אף אחד מהבודקים לא קיבל, אף אחד לא ניזוק. ראינו הרבה רסיסים עפים לתקרה, הרסיסים ניתקו את המנורה שהייתה תלויה בחדר, ניתקו אותה מהתקרה, מהברגים שלה, היא נשארה תלויה רק על חוט והרבה תמונות נפלו בבית. הפצמ"ר עשה בור מאוד עמוק בגינה, בגלל בזמן שלא היינו פה, אבא שלי היה במילואים, אז היינו בירושלים, אז אנשים ביישוב טיפלו לנו בגינה והם השקו אותה הרבה כי הם שתלו דברים, ובגלל שהאדמה הייתה רטובה הפצמ"ר שקע עמוק וברוך השם לא התפוצץ להרבה יותר רסיסים, יותר חזקים. בשביל להנציח את הנס שקרה לנו שתלנו כאן דקל, שכל יום שאנחנו רואים אותו אנחנו נזכרים בנס. על כל רסיס שעבר בחדר היה יכול לפגוע באנשים, וראינו את גודל הנס, ממש כאילו בהשגחה פרטית כוונו הרסיסים, כאשר הרסיסים עברו ליד אנשים, זמזמו ליד האוזניים, עברו ליד הזקן, חלק מהאנשים הרגישו שזה משפשף את הכיפה, אבל אף אחד לא נפגע. המחבל שכב בצד הכביש, כדור אחד נכנס פה ממש מול הפרצוף של אשתי, ועבר, יצא לשמשה אחורית והמשיך החוצה. אנחנו היינו בדרכנו חזרה מנסיעה מכפר חב"ד, אשתי נהגה ברכב ואני ישבתי לצידה. בספסל האמצעי היו 3 ילדים שלנו, 2 מהם תינוקות, אחורה ישבו 3 טרמפיסטים מבוגרים. נכנסנו למחסום כיסופים, ומיד אחרי 200-300 מטר בנקודה הזאת, ברוך שעשה לי נס במקום הזה, פתאום שמענו יריות, כדורים שורקים באוטו, הסוכריות מתנפצות והיריות ממשיכות, ואני אומר לנו קדימה, תני גז. אמרתי גם לחבר'ה לשכב מאחורה, ואשתי עומד במקום ויריות ממשיכות. מה שהתברר לאחר מכן שהזכוכית התנפצה מקדימה ונכנסו לזכוכיות בעיניים, היא פשוט לא ראתה את הכביש, ואז היא פחדה ליפול לתהום, אז היא פשוט עמדה במקום. זה היה כמה שניות, אבל זה נראה כנצח כשהאוטו עומד במקום ושומעים את היריות וצרורות של הירי היה בצרורות ארוכים והאוטו לא זז, אז התפללים לקדוש ברוך הוא, תשמע, אנחנו בידיים שלך, תוציא אותנו מפה.
ובאופן ניסי הרגשנו איך שהקדוש ברוך הוא לוקח אותנו ומרים אותנו ומניח אותנו אחרי 200-300 מטר ליד הבסיס הצבאי. לאחר מכן התברר גם שזרקו 2 רימונים והרימונים לא התפוצצו. סך הכל ירו עלינו 3 מחסניות, זה בסביבות 90 כדורים. הבן הקטן התינוק היה בכיסא תינוק, הוא החזיק ביד תמונה של הרבי, נפלו עליו כל הזכוכיות של החלון, אבל ברוך השם ממש לא קרה לו כלום. לקחנו לו הרבה זמן, לקח לנו לנקות לו את השערות, להוציא את כל הזכוכיות, אבל ברוך השם הוא לא נפגע. מאחורה ישבה טרמפיסטית שהשינה את הראש על הכתף של אמא שלה וישנה, והכדור עבר לה ליד האוזן. ואז כבר הגיעו החיילים ורדפו אחרי המחבל והרגו אותו. ולמרות שיש שם מצלמות ויש שם טנק ויש שם מוצב, ואף אחד לא ראה שום דבר. רק כשאני דיווחתי למועצה על הירי, אז הם פתאום ראו אותו במצלמות, ואז הצליחו לפגוע במחבל ולהרוג אותו. שמענו נפילה. אחרי שיצאתי ראיתי שהפצמ"ר נכנס לפה, לא התפוצץ, עבר את הרצפה והתפוצץ באדמה מתחת לקרוון, ואז העיף את הרצפה ואת כל מה שהיה פה. עמד פה מקרר שניזוק, השולחן וכל שאף וכל הרסיסים. אין מילה אחרת להגיד, זה מה שהנס הגדול שהיה לנו. מצד אחד היה מטען, ואחר כך גם היה מחבל מתאבד, וההמשך לזה היה עוד מחבל מתאבד בהמשך, שניסה לפגוע ברכבים שאחר כך עברו, וברוך השם גם שם אף אחד לא ניזוק. והוא מגיע ממש לפה, ואני רואה אותו, ופתאום היה פיצוץ אדיר. לוקח כמה שניות להבין שאתה עדיין חי, אתה לא יודע מה קורה איתך, כל החולצה נקראה לי, יורד דם מסביבי. לוקח ממש כמה שניות להבין שאתה עדיין חי ברוך השם, ואני מנסה להמשיך לנסוע, אני לא רואה כלום, כל השמשה פה היא שבורה, מלא דם, אני לא רואה שום דבר. אני מנסה לנסוע כי הייתי בטוח שהמחבל עדיין חי, אני לא ידעתי שהוא יתאבד בשלב הזה. ברוך השם כשהגענו לגני טל, יצאנו מהאוטו, ראינו ברוך השם, אמנם נפגענו, אבל ממש זה היה שריטות קלות, וברוך השם יצאנו בחסדי השם בנס. אני נוסע בכביש לכיוון כפר דרום עם 11 עובדים שעובדים בחסלת, ולפתע שלחו טיל ממערב למזרח, שלחו לי טיל נגד טנקים, ובנס אנחנו אומרים לא פגעו בנו. כשרואים את כל הניסים הגדולים, אז זה נותן בסיס מאוד חזק לאופטימיות, שכל המציאות כאן היא מציאות לא ריאלית, היא מציאות שאנחנו חיים בהשגחה גדולה של הקדוש ברוך הוא. הושענא רבה, בבוקר, בשעה 10, אני בדרך לנווה דקלים. התאילנדי מתקשר, אומר, יש מחבלים בחממות. הם תכננו לעשות פיגוע מאוד גדול. הם היו בתוך רכב פיג'ארו ממוגן נגד ירי, הוציאו את כל המושבים, בתוכה היו 3 מחבלים, עם כל הציוד, קלאצ'ים, שכפצים קרמיים, אפודים, טילי נ"ט. לאחר מעשה התברר שמה שהם תכננו זה לפגוע בבית ספר ובילדים. המחבלים שקעו בבוץ, בכניסה לחממות, מאירוע שהיה יום לפני כן של טיל נ"ט שפגע בצינור מים, וכתוצאה מהפגיעה הזאת היה פיצוץ שגרם לבוץ איפה שהמחבלים עברו יום למחרת. הם שקעו שם בבוץ, אז הם נכנסו פה לחממות. התאילנדים ברחו, חלק לתוך המקרר, חלק התחבאו בתוך הארונות. הם ראו שם תאילנדי אחד ופגעו בו. הגעתי עם דודי לנסות ולוודות שאין לנו שם, לחלץ, אין את העובדים ולראות שאין לנו שם עוד חברים מכפר דרום שנמצאים בשטח. במהלך החילוץ הזה, שצה"ל השתמש בו בדיניינים ובטנקים, צה"ל חשף והרס שם את כל המבנים שעכשיו אנחנו כבר בנינו אותם ברוך השם. שתלנו שם, כותבים שם כבר, כתבנו שם כבר חסה. אני חושב שהקדוש ברוך הוא עשה לנו פה נס מאוד גדול, וחובה עלינו להודות. הייתה תחושה גדולה מאוד של הודעה על הנס, לריבונו של עולם, על ההצלה הפרטית המיידית שהרגשנו באותו רגע. הניסים פה הם יומיומיים, וכולם, אין כמעט אחד בגוש שלא יכול להגיד שפה לא קרה לו נס.
שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אשר עושה שמיים וארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד